ברית יוסף ויצחק קם בסייעתא דשמיא מהשם יתברך לפני 11 שנה בשנת ממתת, והכל התחיל אצל יוסף הצדיק, שכידוע הוא היסוד והוא המרכבה של הנושא של הברית מילה, הן בגשמיות והן ברוחניות. ויוסף הצדיק הוא למעשה האבא הרוחני שלנו, של כל הארגון, ולמעשה אצלו בפועל התחיל. באו אליי ואמרו לי, יש 7 בריתות לעשות, צריך לעשות. התחילה אז העלייה הגדולה מרוסיה, מאוקראינה, מכל ארצות חבר העמים, ואמרתי, אין שום בעיה, צריך לגייס את הכסף עבור הרופא שימול אותם בחדרי ניתוח וכל מה שקשור עם כל הציוד, ומיד נאסף כל הכסף, הצדקה, ו7 בריתות בוצעו. עכשיו לתופעה חדשה, ישראלים ותיקים ויהודים בעולם, קצת בני 70-80, שלא עברו ברית מילה מסיבה כלשהי, מבקשים לעשות זאת עכשיו. ארגון ברית יוסף יצחק, המטפל בכך, מוסר על יותר מ-20,000 פניות מישראל ומרחבי תבל. אורי רווח. עכשיו זה לא רק עולים חדשים שעושים את זה. הביקוש לברית מילה מגיע גם מצד ישראלים ותיקים, בגיל 60, 70 ואפילו 80. וציוונו להיכנס בבריתו של אברהם. בבריתו של אברהם. אבינו. ארגון ברית יוסף יצחק משגר את מועליו בהתנדבות לכל מקום. מערי ההימלאיה והודו במזרח, ועד ליה לגומרה שליד מרוקו במערב. שהחיינו וקיימנו וקיימנו. הנה יוחאי גוטמן, בן 83 מקיבוץ דוברת, שעבר לפני שנתיים ברית מילה. הוריו לא עשו לו ברית מסיבות רפואיות. גוטמן התעורר אחרי שיחה אקראית עם אחת מחברות הקיבוץ. רציתי לראות יהודי שלם, והרגשתי לא בנוח. רובה דרובה מאלה שדיברנו איתם שרוצים לבוא לעשות ברית מילה, אמרו למה מעכב אותם, זה הפחד. אבל ברגע שמתברר להם שזה סך הכל מדובר על תהליך מאוד קצר ושאין אחריו שום כאבים, אז זה מביא אותם לעשות את הברית מילה. עד היום ערך ארגון ברית יוסף יצחק יותר מ-20,000 בריתות בארץ ובחוץ לארץ. בארגון ממתינים לאלפים שעל פי מידע שבידם עדיין לא נימוד. כאשר אנחנו מדברים רק על החודשיים פלוס האחרונים של הקיץ האחרון, נעשו למעלה מ-700 בריתות. מדובר על כמויות אדירות של בריתות, כאשר אם אדם יעשה את החישוב כמה בריתות זה ביום, יראה שמדובר על סכום נכבד ביותר, כאשר זה מדובר על ניתוח עם כלים סטרילים. להיכנס בבריתו של אברהם אבינו. אמן. מדובר על ארצות שונות, ויכול מאוד להיות שאותו רופא, אותו מועל שטס, אז באותו שבוע יכול להיות ב3, 4 ו5 מדינות שונות, שלא לדבר על בתוך אותה מדינה יכול להיות 6-7 ערים שונות, וזה לא יאומן פשוט איך הכתף שהצוות עובדים. החבר'ה עובדים בצורה כזאת שפשוט לא אוכלים כמעט באותו יום שום דבר ולא ישנים, אלא קמים בבוקר, מתחילים את העבודה ומסיימים בלילה, ולמחרת שוב פעם חוזר היום הזה. ברוך השם, אין נקודה על המפה בעולם
שפנו אלינו לברית מילה, והקדוש ברוך הוא לא עזר שעשינו אותה. בג' חשוון שנת התשס"א תשס"א, האדמו"ר מסדיגורה ערך נסיעה עם חסידיו לציון הקדוש של האדמו"ר הקדוש מרוז'ין שנמצא בסדיגורה, ו-50 מטר מהציון הקדוש ביום השנה ה-150 לרוז'ינר הקדוש, 50 מטר מהציון נערכו שתי בריתות במרכז רפואי, כאשר האדמו"ר מסדיגורה שימש כסנדק. צדיקים רבים וגדולי התורה שימשו פעמים רבות סנדקים בבריתות של הארגון. אפשר לומר שהמקום הכי בלתי הגיוני שעד כה הארגון ברית יוסף יצחק הגיע לעשות ברית מילה הוא לא פחות ולא יותר אלסקה. בפעם הראשונה הגיע לשם המוהל שמשון על מנת לעשות ברית של תינוק בן 8 ימים לחייל בצבא האמריקאי. פעם השנייה הגיע לשם המוהל חיים רובין שעשה בריתות הן לתינוקות והן למבוגרים. השם שלי זה דוקטור יעקב כהן, אנחנו באים לפה לקיים מצווה של ברית, להכניס יהודים לבריתו של אברהם אבינו. באיזה הוספיטל אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים עכשיו בוושצ'סטר הוספיטל, מסאוט וסט מיאמי. פלורידה. בשם מצוות לילה ברית קודש בשם כל ישראל, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו צפצפתי לנו המילה. אמן. אמן. ילד בן עשר מאירדונט, תמיד שאתה נס משיבת? Я учусь в школе. Он ломит в Бейт-Сефер, Иудии, в Ирдунец. Кто хочет, пусть все делают. Ну, ты считаешь это важным вопросом? Да. Или это маршал царих лесот бритот бешвил иудеям, что говорим бахуц, что это мамаш хочу в мавод, что им трехим лейканес лебрит Авраама Вину и Машем, и он маршал миру царих лесот это. היינו ולהי אביסינו, קיים עשי ילד הזה לאהובי ולימי, ויקור ישמע בישראל, שמואל בן ארקדי. שחרית מנחה בערבית.